אוקיי, בוקר טוב לכולם. היי דינוש. היי גבריאלה, מה שלומך? זכות גדולה ככה להיות איתך בלייב מול כל עם ישראל, אפשר להגיד. הדדי לחלוטין. אני מאוד כיף להיות פה איתך, וברור שיהיה לנו טוב, ובטוחה שאנשים יקבלו הרבה ערך היום. חד משמעית. חד משמעית. אהלן, בוקר טוב. גבריאלה אמרה שאתם הולכים לקבל היום הרבה ערך ולא בכדי. גבריאלה באמת הולכת ככה לתת לנו המון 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 מידע על מה שהולך להיות בכל מה שקשור במחלה השקופה, בפיברומיאלגיה, בדיאבת השרירים, ותכף אנחנו צוללים פנימה. שמי דינה סרפר, אני נטורופטית מוסמכת ויועצת לאורח חיים בריא. אני מתמחה במחלות מטבוליות ובמחלות אוטואימוניות, ואנחנו כבר מתחילים לדבר על פיברומיאלגיה, המחלה השקופה. אז מה זה פיברומיאלגיה? פיברומיאלגיה זה כאב, זו דאבת, השרירים, זה כאב, כאב שמרגישים אותו בכל הגוף. פיברו זה תאי רקמה, מאיה זה שריר, אלגוס זה כאב. כל השלוש מילים האלה התחברו ביחד, והם נותנים לנו בעצם, את המושג פיברומיאלגיה, שעד לא מזמן לא רצו להכיר בו. אז אני רוצה ככה לתת כמה דגשים לגבי פיברומיאלגיה. הדבר ראשון, יום ההכרה לפיברומיאלגיה הבינלאומי הוא ב-12 במאי. כל העולם עוצר, מתלבש בסגול ומצדיע לכל מי שסובל וסובלת מהתסמונת שנקראת פיברומיאלגיה. נקודה נוספת שאני רוצה לדבר עליה זה שבשנת 1993, רק בשנה הזו, בפעם הראשונה, הוכרה פיברומיאלגיה באופן רשמי כמחלה על ידי ארגון הבריאות הבינלאומי. מדינת ישראל, שימו לב, ראשונה להכיר בפיברומיאלגיה במוסד לביטוח הלאומי בשנת 2019. בשנת 2019 הסתיימו הדיונים בנושא והתחילו להכיר באנשים שהיה להם 40% נכות מכאב, מפיברומיאלגיה, והם אפילו מקבלים, אנשים כאלו שמוכרים מקבלים קצבה. זאת אומרת, פיברומיאלגיה מוכרת כנכות, וזה לא בכדי. עד 2019 לא ראו את האנשים האלו, ולכן היא נקראה ועדיין נקראת המחלה השקופה, כי עדיין לא יודעים מה לעשות איתה. עד שדינה תעלה ככה את המצגת ותמשיך, באמת אנחנו מדברות על זה שזה מחלה שקופה, כחלק מהקושי זה גם כל התהליך של האבחון, שדינה גם תדבר עוד מעט בהמשך, אבל זה באמת הישג אדיר, זה שביטוח לאומי מכיר בחולים, בחולות בעיקר. היום אנחנו יודעים שיש גם קצת חולים של פיברומיאלגיה. באמת זה הישג אדיר. קודם כל, לא חשבו או לא התייחסו על זה באמת במקום של מחלה. עכשיו רואים גבריאלה? כן. אוקיי. אז אתם רואים את תודה רבה גבריאלה, אתם רואים את התמונה המקסימה הזו שבעצם פתחו את הבטן של האישה, ויש לו כאן סוג של רובה, רואים כאן את עמוד השדרה שלה, וזה סוג של רובה שבעצם הכאב מגיע מלמעלה למטה, מלמטה למעלה. נכון, זו תמונה של פרידה קלו, שהיא בעצמה כנראה הייתה חולת פיברומיאלגיה, ואם תשימו לב, גם יש את כל המסמרים, בדיוק חלק בהם גם בנקודות שאחר כך תסבירי,
ככה היא חוותה, כנראה שהייתה חולת פיברומיאליה וככה היא חוותה את כל הכאב. בדיוק, ככה היא חוותה את הכאב, כי כאב של פיברומיאלגיה הוא לא ניתן, להסברה. רק מי שנמצא שם יכול להבין מה קורה, ובאמת, באמת, באמת, אתמול קראתי את אחד הפוסטים של, אחת המטופלות, שהיא כתבה של פעם ראשונה שהיא פנתה לרופאה, ורופאה ממש התנצלה בפניה, שעד עד, עד אתמול, כאילו עד, עד, עד שהם נפגשו, בעצם אף אחד לא הכיר בהם, ואף אחד לא תמך בהם, ואף אחד לא הבין את, את הכאב. לרוב חשבו שהמחלה היא מחלה נפשית, אבל היום יודעים שזה לא מחלה נפשית, אלא לקות במערכת העצבים, המרכזית. אז ראינו את הנעיצות בתמונה הקודמת, ואלו בעצם הנקודות האזורים, הטריגר פוינט, שבהם בעצם, שדרכם בעצם מאבחנים את המחלה. עכשיו, לא ניתן לאבחן את המחלה הזו, לא בבדיקות דם, לא באולטרסאונד, ולא בשום דרך. זו לא מחלה שבאה לידי ביטוי בבדיקות המוכרות לנו. מה שהרופא בעצם עושה, הוא שומע את סיפור המחלה, זאת הדרך האבחון היחידה, הוא שומע את סיפור המחלה, וככל שעובר הזמן, המינימום זה 3 חודשים, ככל שעובר הזמן צריך לחוש את הכאב לפחות במשך 3 חודשים, ויש לו 18 נקודות לחיצה, שמספיק שהוא לוחץ ב-11 מהם, והן כואבות, אז הוא מציין, הוא מאשר שחולי בדאבת השרירים, בפיברומיאלגיה. הנקודות הן בעורף, בשני המקומות כאן מאחור בצוואר, בכתפיים, בשכמות, במקום שיש לנו שקע בגב התחתון, במרפקים, בפרק כף היד, ברגליים, בברכיים, אוקיי? אנחנו בעצמות הבריח, בחזית, אוקיי? וכאן. אלו הנקודות שבעצם, טריגר פוינט, שבעצם הם אלו שברגע שאנחנו נלחץ על 11 מהם, והם יכאבו, הרופא יסדי ויגיד, אוקיי, אתם יכולים, אבל זה לא צריך להיות ככה, אתם מבינים את זה שזה לא צריך להיות ככה. מה שקורה לב המגדל בבל, מה שקורה בגוף שלנו, מה שקורה אצל אותם חולים, זה בעצם קריסה של המערכות. לכן אנחנו מכנים את זה כמגדל בבל. יש בלבול רציני של בלוטת התריס, ואז אנחנו מתחילים לחוש היפותיירואידיזם, זאת אומרת, תת פעילות של בלוטת התריס. יש רמות נמוכות של קורטיזול, כאשר בודקים את המטופל, אז מתחילים להבין, מתחילים לראות קצת בבדיקות הדם, שיש תת פעילות של בלוטת התריס, בודקים את ההורמונים שלו, רואים רמות נמוכות של קורטיזול, רואים שיש איזשהו בעיה בביסות של החום, קור, אוקיי? בעיקר הגפיים צורבות, כפות הרגליים צורבות, או מאוד מאוד נוקשות, או מאוד מאוד כואבות, שזה כשל בהיפותלמוס. לפעמים אומרים שזה גנטיקה. אז תשימו לב, אל תאכלו בזה, אל תביאו את זה הלאה. רוב המחלות האוטואימוניות היום ידוע שהן מושתתות בחלקן על גנטיקה, וחלק מהן זה פיברומיאלגיה. טראומה פיזית או רגשית, כל מה שקרה לנו בשנתיים האחרונות, כל הסטרס הזה שאנחנו נמצאים בו בעקבות הקורונה ולפני הקורונה, המלחמה שהייתה לנו, ובעצם אנחנו באמת מדינה כזו שהיא מאוד רגועה, מאוד שקטה, הכלכלה שלנו יציבה, השלטון שלנו יציב, אז אנחנו לא צריכים להיות בסטרס, אבל מה לעשות שזה לא בדיוק ככה, אנחנו נמצאים כל הזמן בסטרס, אנחנו כל הזמן דואגים, מה יהיה עם המשכנתא, מה יהיה עם הסופר, עושה מעלה מחירים,
איך אנחנו יכולים לגמור את החודש בעצם, למה אנחנו לא יכולים לצאת ולבלות, אוקיי? למה אנחנו לא יכולים להיות רגועים, למה אנחנו לא יכולים להיות רגועים ולשלוח את הילדים שלנו בשקט לגן, למה אנחנו צריכים לחשוש מאיזה מטפלת, אוקיי? כל הדברים הקטנים האלה מכניסים אותנו לסטרס. יש אנשים שהם קצת יותר חזקים, יש אנשים שהם פחות, וזה בא לידי ביטוי במחלות בגוף, והפעם זה פיברומיאלגיה. אז אני קצת ארחיב על ה, קצת ארחיב על ה, על ה, על האפקטים, על ה, על ה, על מגדל בבל. אז היפותיירוטיזם, תת פעילות של בלוטת התריס, קיימת הערכה שפיברומיאלגיה מתפרצת בגלל תת פעילות של בלוטת התריס. קיימים ערכים נמוכים של TSH ושל T3 ו-T4, F3, F4, כאשר יש לנו מחסור ב-T3, הגוף לא מסוגל לווסת את תחושת הכאב, אוקיי? ואז זה בא לידי ביטוי בכאב מפושט בגוף, ובסופו של דבר לפיברומיאלגיה. קורטיזול, יש עוד דעה רווחת שרמות נמוכות של קורטיזול, ההורמון שמופק על ידי בלוטת יתרת הכליה, האדרנל. אני כל הזמן מראה את זה על כף היד שלי, כי כרפלקסולוגית. ההורמון נועד לטפל במצבי, ההורמון הזה, קורטיזול, נועד לטפל במצבי דלקת וכאב בגוף, וקיימת הוכחה שאצל חולים בפיברומיאלגיה, הם לא מייצרים מספיק קורטיזול. אוקיי, ולכן תחושת הכאב לא נעלמת אצלה. יש לי מטופלת שהיא חולה מאוד קשה בפיברומיאלגיה, היא כבר בדרגה מאוד מאוד גבוהה, ובפרוץ הקורונה, והבסיס של הקורונה, היא הושפזה בגלל כאבים בכליות, בגלל כאבים בגב התחתון, ומסתבר שהכליה שלה, אחת הכליות שלה, פשוט תפסיקו לתפקד בצורה טובה. ויש וזה ההסבר בעצם, ההסבר והקשר בין הרמות הנמוכות של הקורטיזול לבין המחלה. כאשר יש לנו חוסר בקורטיזול, אנחנו נרגיש כאבי שרירים מפושטים בכל הגוף, רגישות למגע. מישהי אמרה לי, אין לי סבלנות אפילו להרגיש את המגע של הבן זוג שלי. יש עייפות מוגברת, הפרעות בשינה, אנשים ישנים בישיבה, כי הם לא יכולים לשכב, הם פשוט לא יכולים להרגיש את המגע של המזרון על הגוף שלהם, נוקשות בשרירים בשעות הבוקר, הם לא יכולים לעשות את התנועות האלו, הם לא יכולים לנוע בצורה קלה. יש בעיות במערכת העיכול, בדרך כלל הם לוקים, בדרך כלל לוקים במאיר רגיז בנוסף, והמוח מעורפל, וברגע שהמוח מעורפל, קיים קושי בחשיבה. וכמו שאמרתי, כמו שיש ויסות על ויסות במגע, כך יש נזק במנגנון ויסות, במנגנון הויסות של טמפרטורת הגוף. יש בגוף שלנו יש שסתומים, יש מקומות של זרימת דם, אוקיי? שבהם אדם זורם, בכל אור, כל אור, כל וריד, כל נים, יש ויסות כמו רמזור, שאדם יכול לזרום בצורה קצבית מסוימת. ומה שקורה זה שפשוט דם לא מגיע בצורה מספקת לפריפריה, אלא לחלקי הגוף הפריפריים, לגפיים ובמקומות שהם מאוד מאוד מרוחקים מהמרכז. מחסור באספקת דם גורם מעבר לתשישות, הוא גורם לתחושת כאב. הסימפטומים שאנחנו נחווה במצבים של פיברומיאלגיה הם כאבי שרירים, עייפות כרונית, אנשים לא יכולים לישון לא ביום ולא בלילה, זה דבר שהוא לא הגיוני, נוקשות בכל חלקי הגוף, אינסומיה, צריבה, חרדה, צריבה בכפות הרגליים, צריבה בכפות הידיים,
גרד בראש, חרדה, דיכאון מהמצב שהם נמצאים בו, כאבים בלסתות, הם חורקים שיניים לא אחת, והם מרגישים את זה בעיקר במפרקי הלסת, מאיר רגיז, כמו שאמרתי קודם, כאבי ראש שלא פוסקים. הם הראשונים לחוות מחלה נוספת, מחלה אוטואימונית נוספת, דבר שמביא להידרדרות כללית של בקריסה של מערכות גוף נוספות. והנה החתיך שלנו, שבעצם מראה, כן, פה פשוט מראה, באמת, תשימו לב, הכמות של הדברים שכתובים, נכון שהם כתובים בספרדית, אבל כמו שדינה דיברה פה, הכמויות של סימפטומים היא מאוד רב גונית, וכל אחד חווה קצת את זה אחרת, אבל כל הדברים שדינה דיברה קודם, כולם מתקיימים כמעט אצל כולם. חד משמעית. אחד הגורמים העיקריים למחלה זה נזק חמצוני, כאשר הגוף שלנו באופן טבעי, זאת אומרת כאשר אנחנו נושמים, אנחנו כבר יש לנו רדיקלים חופשיים בגוף ואנחנו צריכים לפנות אותם. אצל אנשים מסוימים זה לא קורה בצורה טובה, הגוף לא יודע לעשות את זה בצורה טובה, הכבד שלהם לא עושה את העבודה של פינוי רעלים בצורה איכותית, ולכן הרבה פעמים אנחנו צריכים לקחת אנטי-אוקסידנטים, נוגדי חמצון, על מנת לפנות את הרעלים האלה. על ידי זה שאנחנו לוקחים נוגדי חמצון, בכל סוג, אנחנו יכולים לאכול תפוז, ככה עומד לי מול העיניים, אבל תפוז הוא לא בדיוק דוגמה טובה, כיוון שהוא אלרגן, אבל הייתי לוקחת נניח לימון, שהוא אנטי-אוקסידנט מאוד מאוד חזק, או גזר, שהוא מכיל ויטמין A והוא אנטי-אוקסידנט מאוד מאוד חזק, ועוזרת לגוף באמצעות תזונה, שתכף גבריאלה תרחיב עליה, לפנות, או לקחת אנטי-אוקסידנטים שהם חזקים, כמו ויטמין C, כמו ויטמין A, שהם בעצם עושים את העבודה, עוזרים לגוף לעשות את העבודה הטבעית שלו, שבעצם לקטה בחסר. אז אני רוצה לדבר, לפני שאני עוברת לסוגי הכאב הקיימים, אני רוצה קצת להזכיר סטטיסטיקה. הסטטיסטיקה אומרת שבין 8-10% מכלל האוכלוסייה לוקים בפיברומיאלגיה, וזה לא משנה גזע, מין, דת, צבע, זה פוגש את כל האוכלוסייה, פוגש את כל האנשים, היום גם גברים, בעבר הפיברומיאלגיה הייתה מחלה של נשים, היום גם גברים מוכרים בפיברומיאלגיה, ידועים, ואני חושבת שהסטטיסטיקה הזו נמוכה, כיוון שאנשים לא הולכים להיבדק, כי סטטיסטיקות אנחנו יכולים לעשות על אנשים שנבדקים. עכשיו, 8% זה כ-200,000 אנשים, אוקיי? 200,000 אנשים במדינת ישראל מוכרים כחולים בפיברומיאלגיה. 85% מתוכם זה נשים, כיוון שהן פונות יותר. אנחנו ממליצים היום גם לגברים וגם לנשים שאנחנו מזהים אותם, שלוקים באחד משבעת סוגי הכאב הבאים, ללכת, להיבדק ולקבל את ההכרה. אז הכאב, קיימים שלושה סוגי כאב שהם מוגדרים ככאב רפואי שרופא יכול להבחן אותם, אוקיי? שרופא יכול להגיד, אוקיי, זה סוג של כאב. אז, והכאבים, כשאני מסתכלת על זה בהיבט הוליסטי, ואני מסתכלת על זה מהמקום המטפל שלי, אז אני יכולה לדבר על עודף כאב וחוסר כאב, אוקיי? כאשר יש עודף כאב, כאשר אני מזהה שיש עודף כאב, אני מבקשת פשוט מהמטופלת שלי שהיא תעשה את העבודה, כדי שאני אוכל להבחן עד כמה הכאב שלה הוא בעודף או עד כמה הוא בחוסר. אז אנחנו יכולים להבחן עודף, כאב, אוקיי? אנחנו יכולים להבחן רגישות יתר, כמו שציינתי קודם, שמישהי אמרה שהיא לא יכולה לסת אפילו את המגע של בעלה על גופה, שהיא לא יכולה לשאת את החיבוק, נורא קשה לה לחבק את הילדים שלה, שזה מתסכל, אוקיי?
אז לגבי המגע, אז הכאב הוא על ידי מגע רך, כאשר אנחנו נמצאים בעודף כאב, או על ידי לחיצה מאוד מאוד עמוקה, כאשר אנחנו נמצאים בחוסר כאב. יש כאב שהוא מכני, אוקיי? שכאילו תחושה של משהו שהוא זז לנו בתוך הגוף. ויש לנו כאב של חום וקור שאנחנו חווים אותו, או שחם לנו או שקר לנו. יש לי מטופלת בקליניקה שבשיא החורף אני צריכה להדליק לה מזגן, ואני להתעטף בלבוש טוב, כיוון שהיא לא יכולה לשאת חום, אוקיי? היא יושבת בבית, כאשר המשפחה שלה מסתובבת עם מעילים ועם מזגן, ואני מדברת על זה, אני מדברת על הקליניקה שלי בערד, שערד נחשבת לעיר מאוד, איך הבן שלי קורא לה? עיר הקרח. אז אני מדברת על הקור הקיצוני הזה. וכאבים, אם דיברנו על עודף כאב ודיברנו על רגישות יתר ודיברנו על שלושה סוגים של כאב שהם מוגדרים רפואית, אז הכאבים הכרוניים, שהם כאב כרוני, זה כאב שהוא מתמשך לאורך זמן, זה לא כאב רגעי שקיבלנו מכה וזה עובר. הכאבים הכרוניים, התחושה של ההקצות שכל הזמן משהו קורה לנו בגוף, שום דבר לא מסתדר לנו, כל הזמן כואב לנו. וכשכל הזמן כואב לנו, מערכת העצבים שלנו נחלשת, היא פשוט כל הזמן נמצאת בדריכות מאוד מאוד גבוהה, ואנחנו רוצים רק להיפטר מהכאב, אז אנחנו רוצים לחוות רוגע. זה באמת כאב שהוא בלתי מוסבר, מי שלא חווה אותו, לא יודע, לא מבין על מה אנחנו מדברים. אז אלו היו שלושת הכאבים המוכרים בהגדרה הרפואית, ואני אדבר על ארבעת הסוגים שאין להם הגדרה רפואית, כמו בובת וודו. בובת וודו זה אותה בובה שנועצים במחתים, והיא בעצם אמורה לעשות דברים אחרים, אבל התחושה היא, זו התחושה שנועצים בנו כל הזמן מחתים, כל הזמן דוקרים אותנו עם מחת לאורך היום. כאבים אקראיים, אני הולכת, אני יושבת במשרד, אני יושבת בעבודה במשרד, ופתאום אני קופצת, ולאף אחד לא ברור מה קרה, ותופס אותי, תוקף אותי סוג של כאב שגם אני לא יודעת להסביר אותו, אוקיי? זה כאב אקראי שהוא לא נמצא כל הזמן, אבל הוא מופיע. וקיימת תחושה של קביעה מתמשכת, זאת אומרת, כמו שנשפחים עלינו מים חמים על כף היד או על האור, ואנחנו מרגישים את הכאב, את הכאב של הצריבה, אז זו התחושה, אבל לא במקום אחד, אלא מפוזר בכל הגוף ולאורך כל היום, שזה משהו שתסכימו איתי שמתסכל. רטט עצבי זה כאשר אנחנו מרגישים שכל הזמן אנחנו נמצאים, העצבים שלנו לא שקטים, אנחנו כל הזמן נמצאים ככה במקום כזה, שאנחנו נמצאים כל הזמן ברטט, אבל אנחנו לא זזים, התחושה היא פנימית, אוקיי? התחושה היא פנימית שזה מעצבן, במילה פשוטה, מעצבן. אז כל המדידה הזו מעצבנת, וגם הפיברומיאגיה מוסיפה, אז אנחנו נחלה. אז איך אנחנו בעצם, איך הממסד בעצם מטפל בתסמונת פיברומיאלגיה? אז קודם כל, רופא שרואה אותנו בפעם הראשונה ולא כל כך בקי בתחום, ייתן לנו לחשוב שזו מחלה נפשית, וייתן לנו תרופות נוגדות דיכאון, או תרופה לשינה, זאת אומרת, כדורים שנוכל ללכת לישון בלילה, הוא נותן לנו תרופות נוגדות דלקת, אוקיי, שהם לא סטרואידים, הוא נותן לנו משככי כאב, אקמולים ואוקטגינים למיניהם, הוא נותן לנו תרופות מרפות שרירים, אוקיי, ואז אנחנו נמצאים במצב של קורס בטטה,
אנחנו מקבלים תרופות אפילפטיות, אוקיי? נגד אפילפסיה, כי הן נוגדות את הכישיון של הגוף. עד כאשר אנחנו מתקדמים עם המחלה, אנחנו מקבלים תרופות, הרופא ישר רושם לנו תרופות נרקוטיות. היום מדברים על מדברים לא אחת על גרס רפואי, אוקיי? הוא רושם לנו כל מיני תכשירים, תכשירים אחרים שאולי זה יעזור ואולי זה יעזור, והארון התרופות שלנו הולך וגדל וגדל וגדל, ועם הזמן מזריקים לנו זריקות אפידורליות כדי שנפסיק לחוש. ועל הטיפולים הנטורופטיים אני רוצה להזמין את חברתי היקרה, את גבריאלה, שתרחיב, בנושא ותיתן לנו את ההיבט הנטורופטי. אז אני עושה רגע סטופ שייר, מעבירה לגבריאלה את השרביט, וגבריאלה מתחילה מעכשיו. וואו, דינה, תודה, תודה, ותודה להסבר הרחב והמפורט ככה לגבי המצב הזה. באמת הוא מצב שמאוד מאוד קשה למי שסובל, כי לסביבה גם מאוד קשה להבין את זה. וזה גם חלק מהתסכול. הן לא רק צריכות להתמודד עם המצב שלהם עצמם, אלא גם עם המצב של הסביבה, באמת קשה. קשה לנו, אנשים שלא סובלים מפיברומיאלגיה, קשה לנו להבין את עוצמות הכאב. אוקיי? לרוב אנשים אומרים, אוקיי, כואב, אוי, כי כדור, ויאללה, כמה את יכולה להתלונן, כמה זה מאוד מעייף את הסביבה, ופה גם חלק מהטיפול זה גם לרתום את הסביבה, ככה, למצב, ובאמת, ואנחנו מכיוון ששנינו נטורופתיות, ואנחנו כן מאמינות ויודעות, האמונה לא אמונה ככה סתם, אלא אמונה מתוך ידיעה, שיש מה לעשות, שיש לנו איך לעזור במצב הזה של הפיברומיאליה, אבל צריך ליצור באמת שינוי. אז באמת אנחנו נדבר על מה ועל איך ומתי ואיך אנחנו יכולות ליצור את זה, אבל אחד הדברים שאני רוצה, אני תמיד מזכירה לכולנו ולחולות פיברומיאליה, זה ש אנחנו נולדים בריאים, אוקיי? זה מעט מאוד תינוקות נולדים חולים, אז גם הם גם פעם היו בריאות. משהו היה שם ששיבש את התהליך הזה, אוקיי? אבל ברגע שאנחנו מתחילים לדבר על המקום הזה של בריאות, אז מתחיל גם כבר משהו ליצור בתוך הגוף שלנו. אוקיי? הם מאוד כל הזמן בתוך החולי, בתוך המחלה, בתוך זה. גם להזכיר ולהבין ולתת אני יכולה לספר לכם, לגוף שלנו מתחדש כל הזמן. זה משהו שככה נברנו, אוקיי? זה לא המצאה. תאי דם מתחדשים כל הזמן, תאי פיטל של המעין, הכבד, העצם נשברת במתחה, אוקיי? לגוף שלנו יכולת לחדש את עצמו. גם תשימו לב, אם אנחנו חותכים את עצמנו, וזה לא חתך עמוק ככה של דימום מוות, אבל הגוף אז יוצר את כל החומרים, זה לא שאנחנו עכשיו מתחילים לחשוב, הגוף יוצר את נוגדי קרישה ואת כל הריפוי של האור ואנטידלקטים שמגיעים למקום כדי לסגור את הפצע ולסגור את החתך. אז הגוף יש לו יכולת לחדש את עצמו, ואנחנו צריכים לראות איך לעזור לו לחדש את עצמו במקומות הטובים ובצורה טובה ונכונה. ויש לנו מערכת חיסון, אוקיי? יש לנו מערכת חיילים טבעיים ששומרים על עצמנו, נגד כל הדלקות. דינה דיברה על מחלה של עומס חמצוני, העומס חמצוני הזה יוצר דלקת, גם כל הזמן, זה לא הדלקת כמו שאנחנו לרוב מבינים במכירים, שמיד צריך לקחת אנטיביוטיקה, אבל זה דלקת תמידית שקורה באופן טבעי. יש לנו תהליכים דלקתיים כל הזמן בתוך הגוף, לגוף לרוב יודע להתמודד, אבל שהוא בעומס, אז הוא לא מצליח. עכשיו, ברור
שאם אנחנו רוצים, איינשטיין אמר את זה לפניי, אני לא מחדשת פה, שאם אנחנו רוצים תוצאות אחרות, אנחנו צריכים לעשות את הדברים אחרת. אז פה גם זה משהו שצריך להבין, שלא מתוך רוע, אבל כל הרגלי החיים שיש כרגע לחולי וחולות פיברומיאלגיה, לחולות פיברומיאלגיה, זה משהו ששומר קצת על המצב הזה. ואם אנחנו רוצים לצאת מהמצב הזה, אנחנו צריכים ליצור משהו אחר. אנחנו צריכים לשנות את זה. עכשיו, חלק מהדברים שאני ממליצה הרבה פעמים, זה גם כתיבת יומן כאב. עכשיו, למה? תשימו לב שאנחנו בתוך הכאב, כל הזמן נראה לנו שהוא אותו דבר. וברגע שאנחנו מתחילים לנהל יומן כאב, אז אנחנו יכולים לשים לב ש... אולי מאחד עד עשר, היום הכאב שלי היה שש או ארבע, או... ואז אפשר להתחיל לעבוד ולראות איך יצרנו את המצבים האלו, וגם לראות שיש ימים שקצת יותר טובים, כי הרבה פעמים שנמצאים בתוך, אז אני יודעת כל הזמן שחור. תרגילי נשימה, תרגילי נשימה, יש מחקרים, היו מחקרים בשנות ה-80, 90, ששלוש נשימות טובות הן שווה ערך לכדור פרוזק. אז שאנחנו נושמים, אנחנו גם עוזרות להרפאיה כללית, אוקיי? כי מה קורה? הכאב מקווץ. הן כל הזמן מקווצות. כל הזמן, הכל, כל השרירים, ברגע שאנחנו נושמים, אנחנו מאפשרים איזו פתיחה של השרירים, מאפשרים גם איזו זרימה יותר תקינה, מאפשרים לחומרים הטבעיים, הנוגדי כאב שיש לנו בתוך הגוף, אוקיי? להגיע לכל מיני מקומות. עוד משהו שמאוד יכול לעזור בשינוי, אני קורא לזה טקס שינה. דינה דיברה קודם, שבאמת השינה היא מאוד מאוד משובשת. יש כאלו שישנות, אבל קמות מאוד עייפות. יש כאלו שלא ישנות בכלל. יש פה הרבה דברים, אבל שאנחנו גם עוזרים לגוף ללמוד ללכת לישון מחדש. אז זה מאוד עוזר. עכשיו, טקס שינה יכול להיות באמת, תזכרו מהילדים, נכון? כשהיינו, יש לנו, או לאלו שיש להם, או אלו שהיה לנו, ילדים קטנים, תמיד היינו עושים להם סוג של טקס, אוכלים מקלחת סיפור למיטה. משהו שחוזר כל יום, שהיה עוזר להם להיכנס למקום הזה, שעכשיו הולכים לישון. לא ממשיכים במשחקים בזה, אז גם לנו, זה יכול להיות באמת מקלחת, ואיזו חליטה של צמחים, שעוזרים לשעון, שמרגיעים, נניח, נדבר אולי אחר כך, אבל גם עכשיו, נניח, זה צמח תרצה וכמומיל בוולריאן. אז אפשר להכין חליטה, לעשות איזה מקלחת חמה, לקחת חליטה כזאת, ואז להיכנס למיטה. או שלוש קוביות שוקולד מריר של 70-80% קקאו, שיש חומר שנקרא טריפטופן, באחוז גבוה, שופך לויטמין B3, ועוזר גם לשינה. אבל צריך גם להבין שכל שינוי, כל הרגל שאנחנו רוצים לשנות, אנחנו חייבים לעשות אותו בצעדים קטנים, כדי שהמוח שלנו לא ירגיש מאוים. Okay? המוח שלנו לא מבין שהשינויים שאנחנו רוצים הוא לטובתנו. הוא רגיל להגיב בלהיות במצב הנתון שהוא מכיר. בכל שינוי שהרבה פעמים, גם אם הוא שינוי הוא מאוד לטובתנו, הוא לא מזהה את זה כך, ואז הוא שולח לנו כל מיני הוכחות למה לא כדאי לנו לעשות שינויים. אבל אם אנחנו עושים שינויים קטנים, ואנחנו גם משלבים אותם, שאנחנו רוצים ליצור הרגל חדש, אנחנו משלבים אותו עם הרגל שכבר קיים וטוב לנו, או עם משהו שנעים לנו, אז הרגל החדש הרבה יותר קל להתאמע בתוך המוח שלנו ובתוך היום-יום שלנו. למשל, אנחנו מאוד ממליצות באופן כללי, גם דינה, גם אני, על פעילות גופנית. עכשיו, יש כאלו שמאוד מאוד מאוד קשה להם, גם. והרבה פעמים אני אומרת, אוקיי, בואו נתחיל בבית. אוקיי? בואו נתחיל. מה את אוהבת? לראות משהו בטלוויזיה, איזה תוכנית. אז כשאת רואה את הטלוויזיה, נתחיל ולנעול נעלי ספורט. לא לעשות אפילו כלום בהתחלה, רק לנעול את הנעלי ספורט.
זה כבר מתחיל ליצור איזה משהו חדש, ואז אחר כך אולי לעמוד, ואולי להתחיל ללכת קצת מול הטלוויזיה. זה נשמע משחיק, אבל זה עובד. לאט לאט אנחנו יכולים להגדיל את הזמן. עכשיו, הרגע שיש איזו פעילות מענה, איזו תוכנית שאת אוהבת להסתכל, ואת על ידו הולכת מול הטלוויזיה, לאט לאט יוצר הרגל של תנועה, של בואי נתחיל להזיז את הגוף, ואז אפשר אולי להתחיל לצאת החוצה, או לעשות, אוקיי? אנשים גם מסתכלים ברגע של שינוי הרגלים, שאם אני לא עושה עכשיו שינוי של 180 או מעלות, אז זה לא שווה. ולפעמים את הצעדים הקטנים האלו זה מה שעוזר לנו להטמיע משהו חדש, ולהבין שזה תהליך. בדיוק ככה, יש לי מנטורית שאומרת, עדיפה התקדמות ממושלמות. נכון. וזה משהו שלקחתי, לחיים שלי, זה משהו שלקחתי לקליניקה שלי, כל צעד קטן שאנחנו עושים אותו, הוא בעצם יביא אותנו בסופו של דבר לדרך הנכונה והטובה לנו. נכון. אז פה כאן כתוב תרגיל העיפרון. תרגיל העיפרון הוא תרגיל מאוד מאוד פשוט, בעיקר גם לכל אלו שיש להם את הכאבי בלסת, אבל באופן כללי, אוקיי? פשוט לקחת עיפרון, ושאתם ככה או מול האחר, או מול הטלוויזיה, או מבשלות, או בכל מקום שאתם יכולות, גם בנסיעה, תשים ככה. עכשיו תשימו לב, כשאני שמה את העיפרון ככה, אני יוצרת חיוך. המוח שלי לא מבין שאולי החיוך הוא מזויף, שאולי אני באמת לא מאושרת, אבל מה קורה? מיד יוצר עצירה של תהליכי סטרס. אוקיי? הגוף לא יכול להיות בו זמנית עצוב ובשמחה. הוא לא יכול להיות בו זמנית בארס ובבנייה. אוקיי? וברגע שאני יוצרת חיוך, אז משהו במוח מתחיל לפריש הורמונים אחרים, מה שאני קוראת לו הורמוני שמחה. אוקיי? קצת דופמין, קצת סרטונים, רמות הסטרס יורדות, קורטיזול, הכל מתאזן. אוקיי? כי בעצם המוח לא מבין כרגע. אז ברגע שאני מחייכת, אני מיד מורידה אפילו במספר אחד את עוצמת הכאב. אוקיי? פשוט ליצור. אז זה קל, זה לא מסובך. אני רוצה שתהיה לכם הרגלים שאתם יכולים באמת להטמיע בתוך החיים שלכם. וכמה שזה נשמע מטופש, זה עובד. אוקיי? זה עובד, אני חושבת על זה עכשיו, גבריאלה אמרה קודם, כשאתם נוהגים, או כשאתם מסתובבים, תחשבו על זה שאתם הולכים ככה במשרד, ואתם חייכים, ואנשים מתחילים להתעניין בכם. מעצם ההתעניינות בנו, זה כבר, כבר משנה את תשומת הלב שלנו. מתשומת הלב לכאב, לתשומת לב לאנשים, לסביבה ולחיוך, נכון. וזה מרגיע, וזה פשוט, פשוט מקדם בריאות. נכון, ולא רק את זה, ולמה אני אומרת במקומות האלו? כי הרבה פעמים, סך הכל גם, שמישהו במחשב הרבה פעמים ככה הוא נוגע בזה, או יש לנו כל מיני הדברים שאנחנו עושים, אז פשוט גם אם תשימו ככה, אף אחד לא יחשבו שאתם משוגעים. אוקיי? כדי ראשי, אתם ככה, בסדר, זה, ואם אתם לבד באוטו, אז עוד יותר, אין שום בעיה. אז אנחנו מדברים על שינוי הרגלים, ברור שאנחנו צריכות לשנות, אוקיי? כל אחד, ויכול להיות שאי אפשר לקחת את הכל בבת אחד, אבל אם אנחנו לוקחים מכל מיני הדברים של היום-יום שלנו, בניתוח של היום-יום שלנו, ומתחילים להכניס צעדים קטנים לשיפור מתמיד, בסופו של דבר זה עובד. Okay? הנושא הזה הגיע באמת מהתעשייה, שככה ביפן התחילו לעבוד, ובארצות הברית לקחו את זה למחלות כרוניות, וזה עוזר מאוד. טיפול תזונתי, אוקיי? אני לא... חכמים שוב, חכמים מאיתנו כבר דיברו את זה לפנינו, ימי זומך תרופתך יחידה, הטבע מרפא את החולה, כל המשפטים האלו, חכמים של היפוקרטס והרמב״ם וכל מיני, אבל זה נכון, אוקיי? כלומר, אני אומרת, זה הקלישאה, אבל, הקלישאות, אבל אתם, אף אחד מכם לא ישים קוקה קולה במיכל דלק של האוטו. כי זה מאוד ברור לכם, שאם שמתם קוקה קולה באוטו, האוטו לא ייסע.
אבל למה כל מה שאנחנו מכניסים לגוף שלנו זה לא ברור שחייב להיות הדברים טובים והדברים מזינים? אז אם מישהו שותה קולה במקום מים, אז היא לא תורמת כלום לתזונה שלה ולמצב הבריאותי שלה. אוקיי? אז זה העניין, אנחנו צריכים להתחיל להיות מודעים למה שאנחנו מכניסים, וזה לא חייבים פה שלא יהיה לו טעים, ולא חייבים פה שיהיה מאוד קשה לארגון, צריך פשוט להעלות את המודעות ולהבין שאנחנו, ברגע שאנחנו מכניסים לתוך הגוף שלנו הדברים, כך הגוף שלנו יתפקד יותר טוב, בדיוק כמו המכונות של החיים שלנו, בדיוק כמו שבמכונת כביסה לא תשימו סבון כלים, ובמדיח כלים לא תשימו סבון של המכונת כביסה, האוטו, אוקיי? מזגן, בעצם לכל המכשירים של החיים שלנו, אנחנו מתייחסים הרבה יותר יפה ממה שאנחנו מתייחסים לגוף שלנו. אוקיי? אנחנו מתייחסים לגוף שלנו גם לחלק החיצוני. גם היום אני בדינה, התאפרנו והסתדרנו וזה חיצוני, אבל כל מה שמתחת לאור זה שלנו. אנחנו כל יום הולכות לישון עם שלט, אוקיי? תחשבו על זה, תשימו את התמונה של שלט, זה שלנו. השרירים שלנו, הכבד, אנחנו לא מדברות לגוף שלנו באהבה, אנחנו לא שואלות אם הכבד שלנו שמח היום. למה לא? למה לא לשאול אם האיברים שלנו טוב להם? זה הם שלנו. אוקיי? אז צריך להתחיל להתייחס ולהבין שמתחת לאור חיידקי המעין שלי. כולם שלי. הם שמה. אז בואי ניתן להם אהבה, בואי נטפח אותם כמו שאנחנו מטפחות את עצמנו חיצונית. אז בואו נתחיל לטפח את הגוף מבפנים. בתזונה זה חייב. אוקיי? זה לא, אין פה שאלה. אין פה התלבטות. עכשיו זה פשוט, זה להתחיל להוסיף יותר ירקות ויותר פירות לתזונה שלנו, לדאוג על פחממות איכותיות, על שומן טוב, אוקיי? תמיד אני אומרת שצלחת שיהיה מורכב, תמיד, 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 חצי צלחת ירקות, רבע צלחת חלבון, עכשיו חלבון מן הצומח, מן החי, כל אחד עם האמונות שלו, ברבע שנותר שני שיליש פחממה טובה, עם אינדקס גליקמי נמוך ושומן, בעוד שלי שומן טוב. כשאנחנו בונים לנו ככה תזונה, אנחנו מזינים את עצמנו מכל אבות המזון, מכל מה שהגוף צריך, והגוף יכול להתחיל לתפקד יותר טוב, כי אם יש חוסרים תזונתיים, אז הגוף לא יכול לעשות את הפעולויות הטבעיות. נכון. אם קודם, דינה, דיברת גם על המקום הזה של, של העומס, של, של הרדיקלים החופשיים, של הדברים, הגוף יוצר, באופן טבעי גם רלנים. אוקיי, אני אתן לכם דוגמה סתם. רלן שגורם להתקפי לב, למשל, הומוסיסטאין. כדי שהרלן הזה יהפוך להיות חומצת אמינוסיסטאין שאנחנו באמת זקוקים לה בתוך הגוף, צריך שיהיה נוכחות של B6 ו-B12 בחומצת פולית. אז אם אין לנו את הדברים האלו, כי לא אכלנו מספיק קטניות, או לא אכלנו מספיק אגוזים משקדים, או לא אכלנו בפירות וירקות, אז יש לנו רלן שמסתובב, שאנחנו יצרנו, אבל לא נתנו לגוף את החומר גלם להפוך את הרלן למה שאנחנו זקוקים. אוקיי? אז זה העניין. תשימו לב חוסרים תזונתיים, אני אתן שוב, אני חוזרת על זה המון פעמים בהרצאות שלי. תשימו לב מה קרה לתינוקות של רמדיה, שהיה חסר רק B1, זה כל מה שהיה חסר. אז אין, אני לא סתם מפחידה אתכם פה, אני רוצה להפחיד אתכם, תתחילו לאכול נכון, תמצאו איש מקצוע שעזור לכם לבנות תזונה נכונה, חשובה, אוקיי? מה לאכול, אוקיי, קודם כל ממה להימנע, אוקיי, המוות הלבן אני קוראת, סוכר, סוכר באמת, זה הרעלן הכי גבוה והכי מסוכן שיש לנו היום בתזונה. גם בכל המזונות, תעשיית המזון מאוד רוצה שנתמכר. איך אנחנו מתמכרים? אנחנו מתמכרים לסוכר, ואז המוח שלנו רוצה עוד ועוד ועוד. אז פשוט להוציא את זה, להסתכל כל הזמן.
ממש, תעשיית המזון, גם כל מה שכתוב מופחת שומן, אז הוסיפו שם סוכר. כל מה שכתוב דיאט, הורידו סוכר, אבל הוסיפו רעלנים אחרים. אז כל הדברים האלו הם לא טובים, וגם אפילו, אל תלכו שווי, אוקיי, שקונים הדברים, אפילו בחנויות טבע, יש הדברים לא כל כך בריאים. תתחילו להיות ביקורתיים, תתחילו לקרוא את הרכיבים. אם אתם רואים משהו שיש לו יותר מ5 רכיבים, וזה כללות שאתם לא מבינים, זה לא אוכל. אל תקנו את זה. בסדר? אז קמח לבן, סוכר לבן, חלב, חלב, עוד פעם, זה משהו שיוצר הרבה דלקתיות בתוך הגוף. כמובן, כל המוצרים הרזים למיניהם, כמו שאמרתי. כל מה שבעל אינדקס גליקמי גבוה, גם בתוך האורס, okay? חוץ מאורס בוסמטי, שהאינדקס הגליקמי שלו נמוך, כל השאר פחות טובים. כל מיני הדברים הזה. אז כמו שאמרנו קודם, מה לאכול, פירות, קטניות, אם אפשר לעשות אותם מומבטות, נפלא. אם לא, גם אפשר לקנות קטניות של סאנפרוסט, אוקיי, עדשים, חומוס, מספיק טוב, אוקיי? הרבה פעמים גם האויב של הטוב הוא הטוב מאוד. אז אם אין לנו את האפשרות של הטוב מאוד, אז גם את הטוב הוא בסדר. אבוקדו, עכשיו אותה את אבוקדו. אריאלה, אני רוצה רגע להתמקד בפירות. העדיפות היא כמובן לפירות טריים, כי הפירות היבשים הם פירות מאוד מסוכנים. נכון. הרבה פעמים הם מכילים גופרית. נכון, לא, וגם הרבה סוכר, יחסית, כזה סוכר... יחסית סוכר, כן. נכון, צודקת ב-100%. אבל באמת פה אגוזים, משקדים, שמן זית, קוקוס, אבוקדו, זה השמנים הטובים, ואנחנו זקוקים להם, קינוע, דוחן, קוסמת, נפלא. אם אוכלים לאכול חלבון מן החי, אז בזהירות, לבחור גם כמה שאפשר, דגים גם עם אומגה 3, אומגה 3 גם מאוד מאוד חשוב לתהליכים דלקתיים. אני כן רוצה פה לדבר, גם אם דיברתי בכל זאת על תזונה, עדיין כן אני רוצה לדבר על תוספי תזונה. ולמה כן תוספי תזונה? כי יש כאלו שאומרים לי, אבל אם אני אוכל טוב וזה, למה אני צריך? קודם כל במצב, במצב של חולי, אנחנו צריכים להוסיף, כי אנחנו בחסרים. בחוסרים, וגם כשאנחנו אוכלים, הרבה פעמים לצערי, יש לנו לא מעט חוסרים, שוב, מהמקום שהאדמה לא מספיק טובה, אז אין לנו מספיק מינרלים וכל מיני הדברים. אבל על איזה תוספים אני מדברת, על איזה תוספי תזונה מאוד טובים למצבים של פיברומיאלגיה. Okay? Q10, ויטמין C, ויטמין E, כל האנטי-אוקסידנטים שדיברת, בתקרוטן שהוא הופך לויטמין A, צריך לשים לב, ויטמין A יכול להיות רעלן בתוך הגוף, אבל בתקרוטן, הגוף יהפוך אותו לויטמין A לפי הצורך שלנו, B5, סלניום, סידן, טריפטופן, אומגה 3, פרוביוטיקה. החיידקים שלנו במעין, היום יש המון מחקרים, לשמחתי פה בישראל, מכון ויצמן מוביל במחקרים על פרוביוטיקה, ומבין היום כבר חוקרים אפילו על מחלות של ניוון שרירים ומתן פרוביוטיקה, יש איזה מחקר גם עם הברבנל על מתן פרוביוטיקה במקום תרופות נפש. אז פרוביוטיקה, חיידקים האלו הם ממש חיים, פרוביוטיקה ועד חיים, הם מאוד מאוד עוזרים לנו. גם אנחנו יודעים היום שיש חיידק מסוים שלמשל הוא מעודד את המוח להפריש דופמים. אז אם אין לנו מספיק ממנו, האותות שהגיעו למוח להפריש דופמים יהיו נמוכות יותר. אז אנחנו חייבים פרוביוטיקה. יש צמחים כמו קורקום, ג'ינסן, בעיקר ג'ינסן סיברי, שמאוד מאוד עוזרים לנו. שמנים. אני פה כן אוהבת לדבר שמנים, מה שטוב ושמנים, שההשפעה שלהם היא מאוד מהירה, מאוד מיידית. אנחנו עובדות, אני ודינה, גם עם חברה מסוימת שיש לה כבר בלנדים, מוכנים, תערובות מוכנות, ואז זה מאוד מקל, במקום שאני אקנה 60 במשהו שמנים, ומזה אני ארכיב, ויש חברות גם עם שמנים מופלאים, אבל פה יש לנו הדברים שמאוד מאוד עוזרים לנו, כמו קלם, שמאוד עוזר להרגיע וטוב לשינה,
יש לנו גם נגד כאבים, אסקייפ, ממש עושה פלאים. הרבה פעמים גם, תשימו לב, בשקע שיש לנו פה, מי שיהיה לה את האייס לשים פה ממש בשקע והצוואר, מאחורה, בין הקשר בין הצוואר לגולגולת, לשים שם נקודה של שמן, זה פשוט עושה נפלאות, ומשפר ככה, מעביר קצת את המחשבה. באופן כללי, אני תמיד ממליצה לקחת מולטי ויטמין ומולטי מינרל, פרוביוטיקה, מוצר שאומגה 3, כמו שאמרתי קודם, גם מוצר של זרעי ענבים בויטמין C, שהוא אנטי-אוקסידנט גם מאוד טוב לגוף, ומוצר שיש לו מגנזיום, סידן, D3 ו-K2, ולמה כולם ביחד, כי ככה באמת התמאה הטובה והנכונה ביותר עבורנו. אז זה ההמלצות שלנו, טיפולים משלימים גם, אוקיי? אפשר גם עיסויים, אקופונטורה, כל העולם הזה, זה כבר הדברים שכל אחד חייב להתנסות ולבדוק מה מתאים לו. כי כמו שדין אמרה, יש כאלו שהמגע מאוד קשה להם, אז עיסויים לא יהיה טובים עבורם, אבל כל מיני טיפולים בסגנון של NLP או בסגנון של פרחי בח או הילים, כל מיני דברים כאלו מאוד יכולים לעזור להם. אז זה כבר בחירה אישית והתאמה אישית אצל כל אחד, אבל גם זה מאוד מאוד מומלץ. פעילות גופנית, שוב, כל מה שעוזר לנשימה ולהרפאיה, יוגה, פילאטיס, טאי צ'י, הליכה, אוקיי? יש כאלו שדווקא שחייה גם מאוד טוב להם. לבדוק, גם המים יש משהו זה, יש טיפולים בכלל, טיפולים במים שמאוד מאוד עוזרים. מדיטציות, אוקיי? אפילו דקה, 5 דקות. ככה להתחבר שוב למקום, תזכרו שדיברת על זה שאנחנו, יש לנו יכולת ריפוי, אז להתחבר למקום הזה בתוך הגוף, ולראות איך אנחנו עוזרים לו להרפות את עצמו. זה בדיוק מה שעשיתי לפני שעליתי לשידור מדיטציה, נר וקצת קל, סידרו לי את הראש. הראש, נכון. את ההתרגשות. נכון. אז כל הדברים האלו באמת, הדברים תומכים ועוזרים, אבל זה מתחיל שוב בכם, אוקיי? יש, ואל תתפסו, דינה דיברה גם, יש מרכיב גנטי לכולנו, אוקיי? אבל תבינו לי שהגנטיקה היא לא קובעת. מה שקובעת, כמו שאמרתי קודם, זה הסביבה הפנימית שאנחנו מספקים לגוף. כי הגנטיקה הייתה שם גם ביום שנולדתם, גם שהייתם בני 10, בנות 10, וגם עד שהמחלה התפרצה. אוקיי? אז לא חייב, גנטיקה הלא טובה לא חייב להגיע לידי ביטוי, אם אנחנו שומרים על סביבה פנימית נכונה. פנימית, רגשית, אנרגטית, אוקיי? זה סתם תרופות סבתא, ככה... זה לא סתם, זה מה שסבתא שלי הייתה, אם זה סבתא שלי גם מרפאת האנשים. נכון. יש באמת קורקום, אנחנו מדברים על זה שהוא אנטי-אוקסידנט וטוב, אז יש לנו פה שתי תרופות סבתא שאפשר לשלב ולעשות. גבריאלה, אני חושבת שאנחנו נתנו כאן ים של מידע, אבל אנחנו גם רוצות לספר על הרב אומן שלנו, על דוקטור ריי סטרן. ברור, ברור. סך הכל אנחנו באמת חלק מהדברים, בעיקר בכל העולם התוספים. יש את דוקטור ריי סטרן, שהוא כתב ספר שתורגם, כתב הרבה ספרים, אבל יש ספר שתורגם גם לעברית. כל מה שאתה לא יודע על רפואה תזונתית עלול להרוג אותך. והוא באמת רופא קונבנציונלי, רופא קונבנציונלי שהמון שנים היה בתוך העולם הזה של רפואה קונבנציונלית, ופתאום סוג של שחוק הגורל, אשתו חלתה בפיברומיאלגיה. אשתו חלתה בפיברומיאלגיה, והוא לא הצליח כל כך לעזור לה. ואז היא בעצה של שכנה התחילה לקחת כל מיני תוספים, היא באמת הגיעה עם מאמנת
רכיבת סוסים, ובאמת הגיעה למצב שהייתה כבר במיטה ולא יכלה לתפקד, ואיזה שכנה הציעה לה כל מיני תוספים, והתחילה לקחת, אף על פי שהוא מאוד התנגד, לא... אבל אפלי הפלא. המשפט הקבוע שלו היה שזה סתם פיפי יקר, הוא רוצה לקחת תוספי תזונה, זה סתם פיפי יקר, עד שהוא בעצם הרגיש את זה על בשרו, מה שנקרא. נכון, והיא התחילה להשתפר, ואז הוא אמר שזה לא יכול להיות שיש עולם שלם שעוזר, הוא לא מכיר, ובאמת הקדיש הרבה שנים לחקירה של כל העולם של תוספי ותזונה, והוא אחד מהמובילים במה שנקרא תזונה אורטומולקולרית. תזונה שבאמת מדבר על מתן ועל שימוש של תוספי תזונה, בעיקר שוב של אנטי-אוקסידנטים, הוא המון מבין בתוך העולם של מחלות של עומס חמצוני, וזה באמת... הפרוטוקול שלו, את מכירה את הפרוטוקול שלו לפיברומיאליה, בהרצאה שהיינו? הפרוטוקול שלו יושב על ויטמין C, ויטמין C שמורכב שיושב יחד עם זרעי ענבים, אוקיי? הפרוטוקול שלו מדבר על כך שאנחנו, שמי שרוצה בעצם לחוות תרפיה מהפיברומיאלגיה, אמור לקחת במשך 6 חודשים לפחות, אם הוא לא לוקח, אם הוא לא מתכוון לקחת את הטיפול במשך 6 חודשים, מה שלא יתחיל אפילו, זה משפט חד משמעי שלו, שהוא אומר ויטמין C, ואת המולטי ויטמינים, כמו שגבריאלה הזכירה, וכמובן, למי שכיסו מאפשר, אז גם מוצר שאנחנו קוראים לו מואה, מואה זה מוצר אנטי-אוקסידנטי מאוד מאוד חזק, שבעצם גבריאלה דיברה עליו, זה שילוב של, גבריאלה ככה בין השורות דיברה עליו, זה בעצם שילוב של 36 צמחים, נוגדי חמצון מאוד מאוד חזקים, אם גבריאלה דיברה על הג'ינסנג, ואם גבריאלה דיברה על הקורקומין, ואם גבריאלה דיברה על הצמחים הנוספים שהיא הזכירה בשידור, אז כל הצמחים האלה נמצאים בתוך שקיק, בתוך פאוץ' שלי, אני צריכה לקבל את המשלחת. חשוב באמת גם להדגיש, שלא סתם אנחנו מדברות על דוקטור רייסטיין, אוקיי? הוא בעצם זה שפיתח את כל התוספים ואת המוצרים שאנחנו משתמשות, ואנחנו משתמשות בהם עוד פעם, אני חושבת שיש לנו, אני כבר 20 שנה נטורופתית, את גם המון שנים, אחד הדברים שתמיד אני באופן אישי חיפשתי, זה איך לעזור למטופלים שלי, ואיך לתת את המענה הנכון ביותר והטוב ביותר עבורם, באיזה חומרים, מאיזה תוספים, ופה, בתוספים שהיום אנחנו משתמשים של חברה New Age RX, הם תוספים שעבורי מאגדים את כל מה שאני מאמינה שצריך להיות שם. זה גם האישורים מחמירים, זה גם האיכות של חומרי הגלם, זה גם השילוב. לא סתם יש שילוב של זרעי ענבים בויטמין C, ולא סתם יש שילוב של סידן, מגנזיום, ויטמין K2 ב-D3. יש הרבה מחשבה מאחורי המוצרים וגם את סוג חומר הגלם שמהם הם עשויים. הדבר המאוד משמעותי בכל התחום הזה זה שהספיגה או החומר שנמצא בתוך הקפסולות הוא בעצם זמין לגוף שלנו ברמה מאוד מאוד גבוהה, כי ברגע שאני לוקחת מוצר והזמינות שלו לגוף שלי רק 50% ולא 90%, אז זה בעצם שמתי כסף על 50%. נכון. וכאן מדובר במוצר שאני משקיעה את ההון שלי כדי לקבל רפואה, ואני מקבלת כאן מוצר שנותן לי 98% ספיגה לגוף. זו אחת הסיבות שכן הסכמתי לעמוד מאחורי המוצרים האלה, והשם שלי עומד, השם שלי הוא הדבר הראשון שחשוב לי, והסכמתי להכניס אותם לקליניקה שלי.
כן, גם נתנו לי תוצאות. גם אנחנו רואות אצל המטופלים, אני חייבת להגיד ש... נתן תוצאות, בהחלט. התפלתי. אני אומרת כבר, אני 20 שנה מטפלת בחולות פיברומיאלגיה, והרגע שהתחלתי להשתמש בתוספי תזונה האלו האיכותיים, אז רואים את התוצאות הרבה יותר מהר. זה פשוט, זה עובד. זה עובד וזה עובד טוב. נכון. ואני רוצה להדגיש את הזכות הגדולה שניתנה לי להכיר את חברת New Age Rx ואת המוצרים שלה, להביא אותם לקליניקה שלי ובכך לסייע למטופלים רבים, גם נשים וגם גברים, ולהוציא אותם לחופשי, מה שנקרא. זה המשפט שלי שרציתי גם לפתוח איתו את הבוקר, אבל זה המשפט הכי חזק שלי שאני רוצה להגיד אותו כאן, גבריאלה. כן, תודה דינוש. אז נראה לי שזהו, אנחנו סיימנו. יש שאלה ששאלה שדיברו על גנטיקה, אז כמו שגבריאלה אמרה, גנטיקה לא חייבת להתבטא. אז בדיוק כמו ש ביום חמישי הבא זה הזכרה של אמא שלי אחרי 32 שנה שהיא נפטרה ממחלת הסרטן, אז כמו שהמחלה שלה באה לידי ביטוי אצלה ולא באה לידי ביטוי אצל אף אחד ברוך השם מהילדים שלה, זה לא בגלל שהתאים לא קיימים בגוף שלנו, זה בגלל שזה לא בא לידי ביטוי. זה לא בא לידי ביטוי כי אחרי שאמא שלי נפטרה הקפדנו על תזונה, הקפדנו על בדיקות, הקפדנו שאורך החיים שלנו יהיה בריא יותר. אז אותו דבר בפיברומיאלגיה ובכל מחלה אחרת, אוקיי? גנטיקה תבוא לידי ביטוי כאשר אנחנו לא נפרגן לגוף שלנו. טוב, תודה רבה.